שלום וברוכים הבאים למערכת השידורים הלאומית של משרד החינוך. היסטוריה במקצוע של היסטוריה חמד, השם שלי הוא משה גרמי ואני מורה בבית הספר מלד בירושלים. והשיעור הזה יהיה על הזהות הלאומית הערבית. מה אנחנו נלמד היום? קודם כל, מהי זהות? מה, הם, מה הם מרכיבי הזהות של אדם? קצת אנחנו ניכנס לזה לעומק. אחרי זה אנחנו נלמד על הזהויות של ערביי המזרח התיכון, ואנחנו נלמד גם על חזון סוריה הגדולה שנכשל, ופיצול הערבים ליחידות שונות, אה, האומה הערבית, ומה זה האומה הערבית? כל זאת היום. <אח> אני דווקא רוצה, כדי, כדי לברר מהי זהות, אני דווקא רוצה לתת לכם פה, לשים לכם תמונה אה, כזאת. מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים חייל, אנחנו רואים חרדי, אנחנו רואים נחלאוי. אותו חייל מחזיק בזהות שלו בכמה זהויות, בכמה זהויות. הוא קודם כל, אני, מה אתה עושה בחיים? אני חייל, אני כאילו, זה חלק מהוויה שלו, אני לוחם. רואים שזה חלק מהוויה שלו. הוא נחלאוי, הוא כנראה יהיה גאה בנחלאויותו, והוא גם חרדי. והחיילים החרדים, כידוע, הם נמצאים במחלוקת ציבורית גם בתוך חברה החרדית, ו... והזהות הזאת היא זהות משמעותית עבורו. אז כל זה דיברנו רק על התמונה הזאת, לא שאלנו בעצם אם יש לו זהויות אחרות. יכול להיות שהוא, יש לו זהויות שהוא משתייך לחבורת אופנוענים, וזה גם כן זהות שלו. יכול להיות שהוא רוצה לטייל בחו"ל, או שהוא מנגן. בקלרינט, וזה חלק מהזהות שלו, רכיבי הזהות של האדם הם רבים. הזהות הלאומית, אבל, יש לה משמעות בדרך כלל מהותית יותר, שעליה בן אדם יהיה מוכן גם למסור את חייו. אני רוצה לשאול אתכם, אבל במובן היותר אינדיבידואלי, אילו זהויות אתם מחזיקים? אם זה קשור לקבוצת חברים שלכם, או לקבוצה הלאומית, או לקבוצה הדתית, אני דתי יותר, דתי פחות, איזה עדה אני, כמה זה משמעותי בכלל בתוך הזהות שלי, העדה שבה אני מחזיק. בתקופתי היה, בתקופתי, כשהייתי נער אז היה... היה כזה הגדרות של ערסים ופריקים, היום מה ההגדרות האלה קצת השתנו ויותר פלואידיות, אבל גם היום יש לכם זהויות. שאתם מרגישים חלק מהם. ולמה אדם צריך זהות? אדם צריך קבוצת השתייכות, אדם צריך להגדיר את עצמו מלשון גדר. אדם רוצה שיהיה לו איזה סוג של אדם, אופי שהוא, עוד פעם, מוגדר. ו, ו, וזה צורך בסיסי של כל אדם. אדם. בעיקר השתייכות, השתייכות לאיזה משהו שמשותף. ואחרי שקצת, קצת נגענו במהי זהות, ברכיב הפסיכולוגי של זהות, הוא התקיים גם באירופה, כשהתפתחה לאומיות, ואנחנו רוצים להסתכל מהם מרכיבי הזהות של ערבים כאן, במזרח התיכון, השכנים שלנו, אלה שחיים לצידנו. קודם כל יש לנו, אצל, ה... יש, אצל הערבים יש מה שנקרא את החמולה. החמולה, אצל הבדואים קראם זה מרכיב זהות עיקרי. אמ�, הבדואים שחיים בנגב ובמדבר יהודה, כשאתם, אם אתם תעברו עם האוטו, אתם רואים את הפזורה הבדואית. אמ�, האמונה, התפיסה שלהם, התרבות שלהם היא נוודות. היא לא להתקבע למקום אחד, אלא לחיות באופן ארעי, וכך נראים המבנים. בהם הם גרים, שזה לא ממש מבנים, זה משהו ארעי, כמיטב המסורת שלהם. החמולה זה נקודת השיוך המרכזית שלהם. אז פעם, בקרב ערבי המזרח התיכון, במאה שעברה, שעברה למעשה, זו הייתה נקודת השיוך המרכזית, החמולה. אני משתייך לחמולת, שהחמולה למעשה, מה היא? היא משפחה מורחבת, שיכולה להכיל עד מאות פרטים גם, ולפעמים אפילו אלפי. אבל אלפי זה כבר יותר השבט. השבט, השבט מתייחס לאב קדמון אחד משותף, בין כמה חמולות, והוא גם כן היה נקודת שיוך משמעותית אצל הערבים במזרח התיכון. תכף אנחנו גם נראה מה זה ערבים. ונקודת שיוך נוספת שיש לערבים במזרח התיכון היא העדה הדתית. כלומר, ההשתייכות הדתית שלהם. המוסלמית, שגם בה יש תתי השתייכויות, אם אני, בעיקר בין הסונים לבין השיעים, באביב הערבי היינו עדים לקרבות פנימית, וגם עד היום עיקר הטרור, עיקר האלימות הערבית היא בתוך, היא פנים מוסלמית. אז העדה הדתית היא שיוך שהיא לאו דווקא ערבי. זאת אומרת, אם אני מוסלמי איראני, אני לא ערבי, אני איראני, זאת אומרת, מה זה אומר אני לא ערבי? אין לי, אני, אין לי השתייכות ערבית, אין לי את השפה הערבית, אין לי את התרבות הערבית, אני איראני, אני איראני ויש לי היסטוריה איראנית ופרסית עתיקה. אז, אבל, מכיוון שאני מוסלמי שיעי, מוסלמי שיעי אחר, במקום אחר, גם אם הוא לא איראני, הוא יהווה עבורי כסוג ש... של שייכות, סוג של הזדהות, יכול להיות. ועוד, גם מעבר למוסלמים, יש פה כמובן יש ערבים שהם נוצרים. ערבים נוצרים, זה נקודת ההשתייכות שלהם, כמו שאמרנו, בלבנון למשל יש הרבה ערבים נוצרים. פה, פה בארץ ישראל, בית לחם, בנצרת, יש ערבים נוצרים. ירושלים. זה נקודת שיוך נוספת, ונקודת זהות נוספת היא הקבוצה האתנית, אליה אני משתייך, וזה משהו שהיה, כלומר, ההשתייכות המקומית, הטריטוריאלית, בה אני חי, זה היה דבר שהוא היה יחסית אה, אה, לא, לא משמעותי במאה ה-19, בערך לפני 200 שנה. אני אראה לכם תמונה שככה קצת דרכה אנחנו נוכל להסביר. מה שאתם רואים מצד ימין זה הקעבה. זה נמצא במכה. מכה היא ערב אגב, משם נדדו, משם המילה ערבי, ואם אתם רוצים להכיר את המילה ערבי, אתם מוזמנים לפתוח בסיפור מכירת יוסף למצרים, כשבא אורחות ישמעאלים, אונקלוס מתרגם שם ערביי ישמעאלים ערבים. השיוך הזה מורכב בשביל להכניס אותו לשיעור כאן, אבל, אבל השבטיות הערבית הייתה... שנים שנים אחורה. אם אנחנו מדברים על האסלאם, האסלאם אה, אה, ‫האסלאם הוקם. האסלאם בעצם לפני 1,300 שנה. ‫נולד אה, ילד בשם מוחמד, והוא נשא נאום ואמר שהתגלה אליו אללה. ‫התגלה אליו אללה ואמר שהוא הנביא האחרון. זאת אומרת, אה, אה, הוא הצליח ל... לר... הוא הצליח לסחוף אחריו מאמינים, שהתרכזו סביבו כקבוצה, ו... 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 ומתוך כך, האבן הזאת שאתם רואים, ‫הכעבה, הפכה למקום מקודש, שבה... שבה הולכים, יש להם יום בשנה, כאילו תקופה בשנה שהם הולכים לעלות ל... לרגל, הכעבה, וזה ההשתלכות, ‫זה בנוגע להשתלכות המוסלמית. Um, ומצד שמאל אנחנו רואים um, ערבים בישראל רוקדים ריקוד ערבי, ושימו לב לנקודה המרכזית בתרבות um, הערבית. אחד מהשיוכים, מה, מה משייך הרבה פעמים ערבי? מה, uh, מה אני רואה ואני אומר, זה ערבי, זה התרבות שלו, אתם רואים, הכאפייה. הכאפייה מאוד uh, מגדירה את, ה, את התרבות הערבית. אנחנו נראה הכאפיה המשתנה, סוג הכאפיה והצבע של המשתנה ממדינה למדינה כאן במזרח התיכון, אבל ערבים, כאפיה ערבים, אנחנו מכירים את השיוך הזה. <אם> אני חוזר לכעבה במכה, לאבן הענקית הזאת שאנחנו רואים, יכולים לבוא לפה גם <אם> מוסלמים, לא ערבים. רוב המוסלמים <אם> בעולם הם לא ערבים. Um, המדינה הכי גדולה בעולם שיש מוסלמים זה אינדונזיה. Um, בסין יש ערבים, בארצות הברית יש ערבים, בהודו יש מאות מיליוני uh, מוסלמים. Um, לא אמרתי ערבים? מצטער. אינדונזיה, מוסלמים. המדינה המוסלמית הגדולה ביותר? כן. ו... זאת um, אומרת, השיוך הערבי הוא לאו דווקא שיוך של מוסלמי. עוד פעם, אני, אני מחלק את זה, זה לפה ולפה. אני רוצה לראות לכם עוד תמונה. שמייצגת את התרבות האיסלאמית, והיא תמונה של הר הבית. אתם רואים את כיפת הסלע, היא כיפת הזהב, שחאג' אמין אל-חוסייני ציפה אותה בזהב, הצליח לגייס כספים כדי לצפות אותה בזהב. אתם רואים פה את ערביי את, את ערביי ישראל, אתם יודעים מה, יכול להיות שהם לא ערביי ישראל. אתם רואים פה עשרות, מאות מוסלמים משתחווים, שימו לב לאן. למכה, לא ל... כשאחוריהם כלפי כיפת הזהב. ותשמעו, יכול להיות שזה המקום הזה, הוא המקום הרגיש ביותר בעולם. <אז> זהו המקום השלישי בחשיבותו לאסלאם אחרי מכה ואחרי מדינה. ותמונה אחרונה שאני רוצה שתמחיש לנו מהי, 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 מה עם ה... ‫מחיש לנו את עניין הזהות של ערבייה במזרח התיכון, ‫זו אה, תמונה של סטודנטים בקהיר, באוניברסיטת קהיר. הסטודנטים האלה הם סטודנטים, זה חלק מהזהות שלהם כסטודנטים. הם, אבל שימו לב, אה, אה, את הגברים אתם לא כל כך... את הבחורים אתם לא יכולים לזהות כערבים. הם יזדהו כערבים, הם בטח יזדהו כמצרים, מי שמהם מצרי, כן? הם יזדהו כמצרים. הנשים, קל לזהות אותם גם כמוסלמיות, כי הם לבושים בלבוש המוסלמי. ‫יש כאלה ש יש עדות מסוימות באסלאם שגם כן מסתירות את כל הפנים ומשאירות רק את העיניים. אז זה גם כן תמונה שמייצגת איזה פן מסוימת בזהות הערבית. <coughs> ושקופית, האחרונה, ושקופית האחרונה שאני רוצה להראות לכם, היא קצת מצחיקה. כן, שלושה יהודים אשכנזים <laughs> שלבושים בכפיות ירדניות, ולמה? אלה הם בדת שארית ישראל. בדת השארית ישראל בשנת השמיטה יצאו לבדוק שטחים מסוימים בחקלאות הירדנית כדי שהם יוכלו לייבא אותם בשנת השמיטה ל, אה, לישראל וכדי לתת עליהם הכשר הם נסעו לשם ולמען ביטחונם הם לבשו כאפיה. אגב, אין בעיה הלכתית עם זה, אה, האסלאם הוא לא עבודה זרה, אבל אה, זה אולי מעלה שאלות. אה, אני, אני לובש זהות אחרת עבור מטרה אחרת. אלה הם בדת שארית ישראל. ואני, כדי להגיע מהם הגורמים להופעת הרעיון הלאומי במזרח התיכון, אנחנו, זה די דומה למה שהיה באירופה. אני, שימו לב. קודם כל, אביב העמים בעולם יוצר תנועה בתוך לאומים עם רצון עצמאות מדינית לאומית. אנחנו מכירים את זה גם באירופה ובכל העולם. וגם ביבשת אמריקה גם. עמי חבל הבלקן הצליחו להשתחרר מהאימפריה העותמאנית ולקבל עצמאות, למשל יוון ורומניה, שנשלטו על ידי האימפריה העותמאנית שהייתה מאוד זרה במקומות, ש... יוונים, יש להם תרבות יוונית, יש להם שפה יוונית, הם הצליחו להשתחרר מהאימפריה העותמאנית בכוח הזרוע ולה... ו... ולקבל עצמאות מדינית, וזה מאוד השפיע על... גם על ערביי אה, אה, המזרח התיכון שנשלטו על ידי האימפריה העותמאנית. ‫נוצרה גם היווצרות חברת משכילים ערבית, זאת אומרת, ההשכלה שהיא לאו דווקא דתית אינטלקטואלית אלא השכלה שיש לה נטייה יותר חילונית גם ופילוסופית, כמו שהערבים היו בעבר הרחוק בתקופת תור הזהב. גורם נוסף הוא גילוי הנפט במזרח התיכון. הוא גרם למוביליות גדולה של ערבים בתוך המזרח התיכון, ממקום למקום, והדבר הזה יוצר רצונות להשתייכות. אחרת מעבר לחמולה המקומית שבה גדלתי, לכפר הקטן שבה גדלתי, זה יוצר, יוצר איזושהי אה, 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 נקודות השתייכות עם אנשים שהם מחוץ למקום שבו אני מכיר. אה, וגורם נוסף הוא אה, השלטון העות'מאני. השלטון העות'מאני מתפורר. זה קורה לו בתהליך, אנחנו נראה את זה, אה, זה קורה לו בתהליך אה, איטי. לאט לאט הוא מאבד שטחים למעצמות אירופה. ו... עד כדי כך שברפובליקת טורקיה, זאת אומרת, טורקיה, במלחמת העולם הראשונה, העות'מאנים מאבדים את כל השטחים שהיו להם ונשארים רק בתחום טורקיה. בטורקיה, זאת אומרת, בעותמאני, קם אדם בשם אטאטורק והקים רפובליקה חילונית בטורקיה. רפובליקה חילונית שיש לה רצון ללאומיות. זאת אומרת, הלאומיות הזאת החילונית בטורקיה, אחרי מלחמת העולם הראשונה, שהסתיימה ב-1919, יצרה אצל העמים הערביים רצון ללאומיות משלהם. אנחנו נראה עכשיו מפה של האימפריה העותמאנית. אנחנו רק נעיף עליה מבט לפני שנצא להפסקה, ואחרי ההפסקה אנחנו נחזור אליה. זאת האימפריה, גבולות האימפריה העותמאנית. עם זה אני רוצה לסיים איתכם את השלב הזה ונחזור למפה המורכבת הזאת לאחר ההפסקה. ביי בינתיים. ברוכים השבים, חזרנו למפה, למפת המזרח התיכון, למפה של האימפריה העותמאנית, אבל לפני כן יש כאן מדינה מאוד מאוד חשובה שאני מסתיר אותה עכשיו, מדינה שבה הוא שני הוריי, תימן. אז תימן קיבלה עצמאות ב-1630, אבל הסיפור הזה של המפה, אתם יכולים לראות איך הוא, האימפריה העותמאנית, אתם רואים את החץ, הולך. ומסמן את גבולות האימפריה העותמאנית בשיא גדולתה. אלא שלאט לאט האימפריה העותמאנית מאבדת שטחים בכל מיני סיבות כלכליות, צבאיות, ומצרים מקבלת עצמאות ב-1882, כאילו, לא, סליחה, מצרים נמסרת לבריטים ב-1882. טוניסיה אלג'ירה לצרפתים, אה, כמו שאמרנו, יוון קיבלה עצמאות ב-1830. אתם רואים? ואלה הם הבלקן, מדינות הבלקן, הבלקן שקיבלו עצמאות מהאימפריה העותמאנית. שוב, כל זה הייתה בשליטת האימפריה העותמאנית כשהיא הייתה בשיא גדולתה. ולפני מלחמת העולם הראשונה נותר בידה רק השטח הזה, אנחנו מדברים על... מחג'אז וארץ ישראל, סוריה, דמשק, עיראק וכמובן טורקיה שזה מקור האימפריה העותמאנית. אנחנו רואים בעצם תהליך של אירופיזציה בחלק מהמדינות וזה היה חלק מהסיפור, חלק מהעניין, למה בכלל האימפריה, למה בכלל העמים, לא בכלל לאום ערבי התחיל לדרוש לעצמו עצמאות, כי כשהיה לו תחת האימפריה העותמאנית היה לא נוח. היה נוח, לא היה לא נוח, היה לא נוח. לעם הערבי היה נוח. למה לעם... המוסלמים, הם חיו תחת שלטון מוסלמי, אממ... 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 השפה הייתה שפה טורקית, אבל היא... ככה... כשהגיע כובש האירופי, שונה מאוד בתרבותו, אמ... כשיש משהו שנותן קונטרה, הרבה פעמים זה מה שיוצר את הנקודת זיהוי. אנחנו יכולים לראות את זה אצל עמים שונים, שכשיש איום עליהם, זה מאחד אותם. וזה קורה גם לנו. אני אשאל אתכם שאלה. מה שונה, אם ראינו איך התפתחה הלאומיות הערבית, מכל הסיבות שציינו מקודם, מה שונה בעצם ההתפתחות הלאומיות הערבית מהתפתחות הלאומיות באירופה? ‫איזה שינוי יש כאן? ‫אז הם, הלאומיות... ה... ה... ‫יש הרבה דברים דומים. ‫ההשכלה שהגיעה, החילוניות, ‫העיור, התהליך המודרנה ‫שהגיעה לארצות הישראלים, ‫זה אותו דבר מה שקרה גם באירופה. ‫תהליכים כלל-עולמיים. ‫והם אלה שהניעו תהליכים ‫של זהות לאומית. ‫אם למדתם על הזהות הלאומית באירופה, ‫אתם מכירים את זה. הלאומיות הפן ערבית זוהי לאומיות שהיא מאחדת את הערבים תחת דגל אחד. הדגל הזה, הפן ערבי, היום הוא מונח בירדן, אבל <coughs> אין לו כל כך משמעות. מה הכוונה? יש אינטרסים אה, משותפים, ל... ויש יש, יש השתייכות זהותית ערבית. יש. ודאי שיש השתייכות זהותית ערבית. אני תכף אראה לכם את זה מתוך האמנה הפלסטינית. ויש אבל חזקה יותר, זה ההשתייכות המקומית, הלוקאלית. ההשתייכות הזאת, הפן ערבית, היא זאת שהובילה את העמים הערבים לתמוך במאבק הפלסטיני לעצמאות, כי הם מרגישים חלק מאומה אחת גדולה. שימו לב מה כותבת, מה, מה, מה כותבים הפלסטינים הערבים באמנה הפלסטינית. זה בסעיף הראשון-שני. פלסטיני מולדת העם הפלסטיני והיא חלק אינטגרלי מהמולדת הערבית הגדולה. והעם הפלסטיני, יש עם פלסטיני לתפיסת האמנה הפלסטינית, אבל הוא חלק מהאומה הערבית. הוא חלק ממשהו גדול יותר. מהמצרים, מה, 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 מהאמירויות הערביות, מסורים, וכולי וכולי וכולי. היום השילוב הזה בין כלל מדינות ערב, הייחוד הזה, מתבטא בעיקר בליגה הערבית שהקימו את הבריטים. הליגה הערבית הקימו הבריטים בכדי שיהיה להם אפשרות לשלוט. בעצם האינטרס הבריטי לפתח את הכלכלה במקומות שבו הם כבשו, אחרי מלחמת העולם הראשונה, כן? והייחוד הזה בין מדינות ערב מאפשר לבריטים ליצור משא ומתן וליצור הקשרים. <עקש> אל מול אוכלוסייה גדולה יותר, בגלל זה הם גם תמכו בהתחלה רעיונית בחזון סוריה הגדולה של פייסל, כן? <אח> הליגה הערבית היום היא מעניינת. אתה <אח> רואה, זה נראה כמו או"ם, זה בעצם האו"ם של העולם הערבי. יש להם, כמובן שכשאתה מאחד כוחות למען אינטרסים משותפים, יש לך אפשרות להפעיל הרבה יותר מנופי לחץ, והליגה הערבית יש לה הרבה מנופי לחץ בעולם. בין אם זה קשור למחירי הנפט, ובין אם זה קשור למאבק הפלסטיני, ובין אם זה קשור גם לפגיעה בזכויות אדם. כשסוריה, כשהממשל הסורי, שהוא חלק מהליגה הערבית, כן? סוריה ערבית, הממשל הסורי פגע בצורה קשה מאוד במפגינים שהיו בתוך סוריה, הליגה הערבית יצאה בגינוי חמור מולו, ואפילו הוציאו אותו. מה, מהליגה. אז זה המקום שבו הפן הערבי, הזהות הערבית המשותפת. היום גם בליגה הערבית זה נכון, יש לא רק ערבים, יש גם גורמים אחרים, אבל הם כולם מוסלמים. והזהות הלאומית הערבית, שהתפתחה כאן, בעיקר אחרי מלחמת העולם הראשונה, היא לא דתית. זאת אומרת, הקיבעון, ההתקבעות של התחושה הזאת של אני ערבי קודם כל, לפני הדת שאותה אני מחזיק, היום היא המרכזית. ולכן גם יש ערבים נוצרים וערבים מוסלמים, והבסיס המשותף שלהם הוא, הוא קרוב יותר זהותית מאשר הבסיס הדתי, שהוא שונה, נוצרים ומוסלמים. אתם יכולים לראות את זה על הפלסטינים, אנחנו נראות את פלסטינים בבית לחם. ‫מונוצרים, שהקרבה הזהותית, הפלסטינית, התחושה של שייכות לעם הפלסטיני, היא, היא, היא הנקודת זהות המרכזית יותר מאשר הדת שבה הם אה, משתייכים אליה. השפה היא, היא מאפיין לאומי מאוד חזק בפן ערביות, ‫בלאום הערבי, למרות שיש הבדלים כמובן בין הניבים של השפה, בין הסעודים לבין הפלסטינים, לבין המצרים לבין הירדנים, אבל, אבל השפה הערבית היא המרכזית. וכשמתפתח לאום, לאום, בעצם אה, הלאום הערבי גם יוצר לעצמו סיפורים, גאווה של היסטוריה משותפת, קרבות מפוארים שהיו, אתוס גיבורים, אה, ספרות, שירה ערבית ומנהיגים, אגב השירה הערבית, אה, הרבה יהודים גם אוהבים את השירה הערבית, אה, הרבה יהודים יוצאי ארצות ערב, הרב עובדיה יוסף מאוד אהבת uh, לשמוע את אום כולתום, המסרית. השירה הערבית היא מאפיין תרבותי, שתרבות היא חלק מאיחוד של עם, וזוהי חלק מזהות של בן אדם. אנחנו נחזור אחורה למלחמת העולם הראשונה. פייסל, מנהיג גדול בסוריה, הציע את רעיון ממלכת סוריה, סוריה הגדולה. הרעיון הזה, אני, המפה הזאת, אתם יכולים לראות כאן, היא מכילה גם את סוריה, גם את לבנון, גם עיראק, וגם כאן את ארץ ישראל וירושלים, ואת מדינה, מה שהיום הוגדר מדינת ירדן, לפחות חלק ממנה, וזה מה שהציע פייסל לבריטים אחרי המלחמת העולם הראשונה, הוא אמר להם, תשמעו, תנו לי את השלטון על האזור הזה. זה גם עונה לאינטרסים שלכם, זה גם עונה לאינטרסים שלי, גם הערבים רוצים את זה, רוצים שלטון משותף. ושימו לב, פה בישראל, פה בפלסטינה, אחרי מלחמת העולם הראשונה, אחרי הצהרת בלפור, אמרנו, בהצהרת בלפור התחזקו הכוחות הפלסטינים הפנימיים, הזהות הפנימית, אבל <coughs> הרבה מאוד פלסטינים רצו להיות חלק מסוריה הגדולה, ותראו הפגנה שהייתה כאן. בירושלים, הפגנת ערבים ב-1920, כי הם רצו השתייכות לממלכת סוריה הגדולה. ב-1920 כבר היה פיצול, <coughs> הרעיון, של ה... של... הרעיון של פייסל נופל בגלל הסכם אסאייקס פיקו, וכאן ההפגנה הזאת, ערבים רוצים להשתייך לממלכת סוריה, רוצים מדינה ערבית אחת גדולה כפי שראינו מקודם. מה שקרה משם הוא דווקא פיצול. ולמה? כפי שאמרנו, הרעיון הסורי נופל, הסכמי סייקס-פיקו בין בריטניה לצרפת, טורפים את הקלפים, תם חלום סוריה הגדולה, סייס ופיקו בריטים וצרפתים. פייסל בעצם גם מבוטל ההסכם בין פייסל לוויצמן, אבל כדי למנוע התנגדות ערבית, של האוכלוסייה הערבית במקום שהם שולטים בו, הבריטים שולטים פה אחרי מלחמת העולם הראשונה, אז ב... כדי למנוע את זה, הבריטים נותנים לאח של פייסל, לעבדאללה, הם נותנים לו את עבר הירדן המזרחי, הם נותנים לו את מדינת ירדן. את האמירות הירדנית, שעד היום היא ממלכת ירדן, ועד היום הבנים של הבנים של אה, עבדאללה שולטים בירדן. מכאן, בעצם בעקבות החלוקה של המעצמות האירופאיות, של אנגליה וצרפת, בתוכם, בעקבות זאת התחילו להיווצר הזהויות הלאומיות הפרטיקולריות, ירדן, עיראק, סוריה, מצרים, לבנון וגם פלסטין. ערביי הפלסטינה מתחילים לאמץ את המושג פלסטיני כחלק מרכזי בזהות שלהם, וכאן אני אראה לכם את המנהיגים של הפלסטינים בתחילת הדרך, כשהמפורסם שבהם הוא חאג' אמין אל-חוסייני, לימים הוא הפך למנהיג בלתי מעורער כמעט של הפלסטינים, והוא נפגש עם היטלר לפני מלחמת העולם השנייה כדי ליצור איתו קשרים דיפלומטיים. אם כך, אתם רואים כאן לצידו זה החמול, מנהיגי החמולות המרכזיות בישראל. חאג' אמין אל-חוסיין היה מופתי, היה גם מנהיג דתי וגם מנהיג פוליטי משמעותי לערביי ישראל, לערביי פלסטין, ואנחנו נראה בעצם מה קרה במלחמת העולם, במלחמת העולם הראשונה לשנייה, איך המפה של המזרח התיכון קיבלה צבעים שונים וזהויות אתניות. זהויות שונות, פנימיות. אנחנו יכולים לראות פה, קודם כל, את ישראל, ארץ קטנה עם שפם כמאמר המשוררת, חצי סיכה על מפת העולם. לימים 1948 היא קיבלה עצמאות, כידוע. ירדן לצידה, אלה הם שכנותינו. סוריה לצפוננו, וגם לבנון, אלה מדינות עצמאיות, כן? ו... וערב הסעודית, עיראק, טורקיה, מצרים וסיני בדרום, בדרום ישראל. וזה מה שעיצב בעצם את הזהות הערבית הלאומית במזרח התיכון. לסיכום, לסיכום הבאתי לכם את התמונה הזאת. תמונה הזאת של ערבייה פלסטינית סטודנטית. מוסלמית, שנושאת בתוכה את הזהויות שערביי המזרח התיכון בגדול נושאים בתוכה. גם הזהות הערבית, שכמו שאמרנו, איך היא התפתחה, התפתחה בעקבות נפילת האימפריה העות'מאנית וחדירת המעצמות הזרות, בתוך הגל העולמי של זהויות אינדיבידואליות לאומיות. זהות הערבית, שהתפתחה אחרי מלחמת העולם הראשונה לזהות פרטיקולרית, פלסטינית, מקומית, או מצרית, או סורית, או עיראקית, או תימנית, או לבנונית וכולי. ודתית, הזהות שלה היא זהות דתית מוסלמית, ויש לה עוד זהויות. היא סטודנטית, כמו שאתם רואים. עשינו נגיעה די, די קלה ש... בזהות הערבית. איך זה קשור אלינו, זאת שאלה מאוד טובה, ואני משאיר אתכם עם השאלה הזאת, האם עד כמה, עד כמה זה רלוונטי לחיים שלנו, הזהות הזאת, ותענו לעצמכם, תנסו לסדר לעצמכם את זה בראש, איך התפתחה הזהות הלאומית הערבית. תודה רבה לכם, שמחתי עד מאוד, שיהיה לכם כל טוב והרבה למידה.